שלום לכולם, אנחנו שוב במפטירין, הפעם הפטרת ניצבים, הפטרה שביעית של הפטרות הנחמה, זין דנחמתה, הפנטאוז, הקומה העליונה של מגדל הנחמה שלנו, שמגיעים לפנטאוז, צריך לסכל למטה, לראות כל התהליך, להבין לאיפה הגענו, איפה היינו, ואיזו זכות גדולה, שהחורבן החריב את הגרוטה שהייתה בנויה למטה, והמגדל החדש משקיף על כל ההיסטוריה, מרובד הרבה יותר גבוה. אנחנו מתחילים. אבל אנחנו עוסקים בחתונה. חתונה מחדש. החתן והכלה, עם ישראל וקדוש ברוך הוא מתחתנים שוב. הפעם חתונה שמחה, חתונה לעולמי עד, חתונה בלי צער, לחתן יש בגדי פאר ומילי צדקה, נשבעים אמונים, וכל מי שיפריע, מקבל את מה שמגיע לו. התחלנו. מתחילים בדרך לחתונה. אומר הנביא ישעיהו, סוס אסיס, באדוני תגן נפשי באלוהי. וואי. אני שמח כל כך במה שקדוש ברוך הוא עושה. כלבישני בגדי ישע, בגדי ישועה, ולא הבגדים המוזנחים, המלוכלכים, בגדי הגלות, בגדי ישועה, בגדים שקנו לכבוד החתונה שלנו. ומעיל צדקה יעתני, אני אותה מעיל של צדק, איזה שמלת קלה, איזה בגדים הוא נתן לי, איזה יופי. כמו חתן יכהן פאר, קדוש ברוך הוא כמו החתן, והוא בא מפואר ומדוגם לחתונה שלו, וכמו קלה, אני הקלה, שעודה, שמתחשטת את תכשיטיה, תהדק אליה. הוא החתן, אני הקלה, כי כארץ תוציא את שמחה, וכגנז אירועיה תצמיח. כן, אדוני אלוהים יצמיח צדקה ותהילה נגד כל הגויים. יש דברים שהם בלתי הפיכים, בלתי נמנעים. אם גינה, שמשקים אותה כל יום, כגן השם כארץ מצרים בואך הצוהר, הוא מושקה וספוג באדמה, במים, ואדמה היא פוריה, וזרעים שזרעתי בתוכו, זה לא שאלה שהם ינבטו, זה רק שאלה של זמן. שבוע, שבועיים כבר מתחיל להיות ירוק. זה כמו ארץ שמוציאה את הצמחים שלה אחרי גשם. יורד גשם, בסוף תהיה תמיכה, יהיה לבלוב, אין שאלה, זה עוד דיון. הגאולה תגיע, כי המציאות היא כמו קרקע ספוגה במים. זה רק שאלה של זמן. החתונה תגיע, קצת מחכים, וזה בא. כשזה יגיע, כולם יראו את זה. תהיה תהילה וצדקה נגד כל הגויים. הגויים יגידו, יבינו, וואי וואי, זה הקדוש ברוך הוא. זה עם שלו. וואו, איך לא ראינו את זה קודם? החתונה כבר פה, ההזמנות נשלחו, רק עוד לא הגיעו. והנה מגיע שם חדש. מתחתנים, הקלה משנה את השם שלה. עם ישראל מקבל שם חדש. מה השם? המתח בעיצומו. למען ציון אומר, הקדוש ברוך הוא לא יחשה, ולמען ירושלים לא ישקוט. אני לא הולך להירגע. זה יקרה, אני עובד על זה, זה בשיא העוצמה, לא שוכח, תאמינו לי, זה כבר מגיע. עד יצא כנוגה צדקה, וישועתה כלפי דבר. נוגה זה ההילה שמסביב, האזור קצת בדמדומים כזה. הלפיד עצמו הוא מקור האור. זה כמו העלות השחר והזריחה. אוקיי, הנצח חמה. לאט לאט, בכלל זה כמו נוגה, כמו מורבב, אור וראש המשמשים בערבוביה, דורנו דור של תמיהות הוא, אור וראש המשמשים בערבוביה, נכון? זה מתחיל ככה, ואז האור עולה, מתגלה מקור האור עצמו. לא סתם הגאולה נשאלה לזריחה, נכון? היית השחר. אז הקדוש ברוך הוא אומר, זה יקרה בתהליך, אבל זה מגיע. וראו גויים צדקך, וכל מלאכים כבודך, העמים וההנהגות שלהם, יבינו מה זה עם ישראל. וקורא לך שם חדש, שם אשר פי אדוני קבעו. הקדוש ברוך הוא ייתן לו שם חדש. כמו שהחתן מעניק לכלה ביום חתונתם שם משפחה החדש, כי היא משנה את עולמה ואת משפחתה, גם הקדוש ברוך הוא ייתן לו שם חדש בחתונה המחודשת. מה שם? אנחנו לא יודעים מה הוא. יחשף בהמשך. וכרגע אין לכם את היכולת להבין אפילו עדיין מה השם. והיית עטרת תפארת ביד אדוני. וצניף מלוכה בכף אלוהיך. נהיה גם כתר, צניף וכתר, וגם שרבית ביד. הכתר הוא המורה מאה, מסמן כמה אנחנו אחרים, והשרבית היא כוח השלטון, נהיה את העולם. נקבל גם מעמד וגם כוח עשייה, גם שלטון וגם פרסטיג'ה. רק שניהם הולכים ביחד. ומה השם? לא יאמר לך עוד עזובה, ולארצך לא יאמר עוד שממה. עם ישראל לא עזוב, וארץ לא שוממה. עם ישראל אסוף. וארץ ישראל פורחת. כי לך יקרא חפץ ציווה. החפץ שלי בא. אני כל הזמן חפץ בה. חפץ זה רצון פנימי עמוק, מפעם, שלא בר התפוגגות, לא בר כיסוי.
הוא כל הזמן בבעבע מתחת לפני השטח. נדבר שגם היינו בגלות, חפץ השם היה בנו, חפצי בא, כן? ולכן קיבוץ חפצי בא, נקרא חפצי בא כמובן. חפצי בא, כלומר הוא חפץ בנו מאוד. והאדמה, לא שתקרא שממה, ארסך תקרא בעולה. מה זה בעולה? שאוהבים אותה, שרוצים בה, שחפצים בה. מי בועל אותה? עם ישראל. הוא זורע בה, והוא חורש אותה, והוא בונה בה. כי חפץ אדוני בך, וארצך תיבעל. על ידייך, על ידי העם, על ידי האומה. האומה בועלת את ארצה, יוצרת פירות, מביאה פרי בטן, פרי אדמה, חקלאות, בנייה. עכשיו, זה לא סתם קשר נחמד. כי יבעל בחור בתולה, כמו שזוג שהרבה זמן הם ביחד, הם לא היו אף פעם ביחד, והאושר של הנה אנחנו יכולים להתחבר באמת, וואו, כי יבעל בחור בתולה. שנינו פעם ראשונה מנסים בקשר העמוק והאינטימי הזה. חיכינו כל כך הרבה זמן. עם ישראל חיכה בגלל כל כך הרבה שנים. והוא לא, וארץ ישראל חיכתה לו כל כך הרבה. וזה לא מחסיר את הקשר למה שהיה פעם, זה קשר חדש, זה כמו בחור בבתולה, זה לא היה אף פעם ככה, זה משהו חדש, מתחדש, מסעיר, עמוק, משמעותי, מטביע חותם לכל החיים. ככה יבלוך בנייך, עם ישראל חזר לארצו וכובש אותה. ומסוס חתן על קלה, סיסלה יחלו עייך. הקדוש ברוך הוא המאושר מהאירוע הזה, הוא כמו שחתן נקרא את קלה, ועמו מתייחד עם ארצו, והחיבור המטורף הזה, קודש הבריחו, שכינתי וארץ ישראל, הכל ביחד, הופך להיות הרמוני ומאוחד. ולכן ההפטרה הזאת היא הפטרת השיא שבשיאים, אין דברים כאלה. קומה שביעית, אמרנו כבר בנדרוז. ולכן ממשיך הנביא ואומר, על חומותי ירושלים הפקדתי שומרים. יהיה כאן שמירה מושלמת, הבטחה נונסטופ. כל היום וכל הלילה תמיד לא יחשו. אין, לא... לא ישנים לרגע, לא ממצמצים. המזכירים את אדוני, אל דומי לכם, תתפללו. זה תלוי בתפילה. זה יקרה, וזה תלוי בתפילתכם. אל תתייאשו, תזכירו לי כל הזמן, תנג'זו כל הזמן, תפרגנו כל הזמן, תמליצו טוב כל הזמן, תסנגרו כל הזמן, וזה יקרה. ואל תיתנו דומי לו, אל תיתנו קדוש ברוך הוא לדמום, ולשתוק, ולשקוט, עד יחונן ועד ישים את ירושלים תהילה בארץ. לא מספיק מדינה בגבולות צרים, לא מספיק מדינה עם תלג של אינדונזיה, לא מספיק מדינה עם שירותי רווחה של זמביה, לא מספיק להיות מספר 38 במדינות המפותחות, אנחנו רוצים להיות ראש ה-G7, אנחנו רוצים להיות מעצמה חברה קבועה במועצת הביטחון, לא פחות. וקדוש ברוך הוא לא יביא אותנו לשם, אנחנו לא נרפה ממנו, אנחנו נתפלל ונשגע אותו, הוא יבטיח, אנחנו נגיע לשם. נשבע אדוני בימינו, ובזרוע עוזו, אם אתן את גנך עוד מאכל לאויבייך, אם ישתו בני נכר תירושך אשר יגד בו, אני מבטיח, לא יהיה עוד שהגויים נהנים יגיע כפיכם, מה שלכם שלכם, הימים הרעים האלה נגמרו, כי מאספיו יאכלו, אתם תזרעו, תקצרו, תאספו הביתה ותאכלו, והיללו את אדוני, ותברכו ותעלו את הקדוש ברוך הוא שנתן לכם את זה, ומקבצה וישתו, מי שיקבץ את הקדים המלאי התירוש מהגת, הוא זה שגם ישתה את היין, אחרי שהוא יגמור לצוס ולהפיל ולהתיישן. כן? ואיפה משתו את זה? בחצרות קודשי. אכילה כולה תהיה קודש. הכל יהיה כמו עשר שני. אתם תגדלו יבול, תהנו ממנו, בקדושה ובטהרה, בירושלים, גם קודש, גם חול, גם יבול, וגם קדושה, הכל הולך ביחד. כן? ולכן חותם הנביא ואומר, או כמעט חותם, עברו בשרים, עברו בשרים, פנו דרך העם, תפנו את השערים, כל המחסומים הביטחוניים, הכלכליים, הפיזיים, הבירוקרטיים, תעיפו אותם, סלו המסילה, סקלו מאבן, אין מכשולים, כל אחד יכול להגיע לארץ ישראל. הרימו נס על העמים, תרימו לגובה דגל, שהדגל כולם יראו איפה הוא, אתם ניתוב לכאן, כולם לפה חוזרים, כל הגויים בואו לכאן, כי ישמיע, הנה אדוני ישמיע אל קצה הארץ, אמרו לבת ציון, הנה איש איך בא, תגידו ליהודים, תחזרו, הקדוש ברוך הוא חזר, הגיע ישועה, אנחנו אחריכם, הנה הקדוש ברוך הוא חוזר, שכרו איתו ופעולתו לפניו, הקדוש ברוך הוא הולך ואיתו כל השכר של התהליך של הגלות, המוני יהודים, המוני יצירות רוחניות,
המון תורה, המון הלכות, המון תנועות רוחניות, המון שלל גויים, כל זה מגיע איתנו לתוך חזרה. ושכרו איתו ופעולתו לפניו, הוא מאסף את כולם, שומר עליהם שהם חוזרים. וקראו להם עם הקודש, גאולי אדוני. ולך יקרא דרושה עירו נעזר. אנחנו נקראים גאולים, ירושלים נקראת דרושה, לכו תחפשו דירה בירושלים. לכו תציגו מימון לקנות חדר וחצי ברחביה. בואו נראה אתכם. אוקיי? המקום הכי נדרש, הכי עשיר. המקום שנדלן בו הכי יקר. כן? יוקר מחיה זה ברכה. יש יוקר מחיה, זאת אומרת שיש כסף. זאת אומרת שכולם רוצים להיות פה. זה מדהים. ככה זה יהיה. וככה זה קורה. ואומר הנביא, תקשיבו היטב. מי שיסבך איתכם זה הסוף שלו. מי זה בא מאדום? מי הוא זה שמגיע עכשיו מארץ אדום, מהתרבות הרומית, מהאויבים הבוגדניים ביותר בעם ישראל? חמוס בגדים מבוצרה, מי חוזר עם בגדים אדומים, ספוגים בדם, מהעיר בוצרה, אחת מהערים החשובות בבר הירדן? זה הדור בלבושו, צועה ברוב כוחו, קדוש ברוך הוא. אין סוף כוח, הוא חוזר מהנקמה במי שרדה בנו, במי שעשה תסת השואה, בנצרות שהכינה קרקע לאנטישמיות אינסופית. אני מדבר בצדקה רב להושיע. אני לא סתם מושיע, אני מושיע בצדק. כל אחד מקבל יש ממה שמגיע לו. מדוע אדום ללבוש לך ובגד לך כדור בגד? למה אתה כזה אדום? מה קרה לבגדים שלך? למה אתה לא לבן ונקי? אומר לך, פורה דרכתי לבדי, ומאמים אין איש איתי. עשיתי צדק בעולם. פורה זה ארגז ענבים, ומיכל ענבים, דרכתי אותו לבד. אלה האויבים, והוא דורך אותם, הוא לא מוותר להם. אף אחד לא עוזר לו. וירמסה בחמתי, ויז ניצחם, הדם שלהם מושפרץ על בגדיי, וכל מהבושה הגעלתי. כן, הקדוש ברוך הוא יושע את עם ישראל בשצף קצף, במרחץ דמים. אין ברירה. אחרת הגויים לא שחררו את האירוע. הם צריכים להבין שאף אי אפשר לגעת בעם ישראל. וזה מה שקורה, מה שמשתקף גם בדרור יקרא, נכון? נכון בדרור יקרא, דרוך פורה בתוך בוצרה וגם בבל אשר גברה, נכון? זה רצון שהאויבים שלנו יושמדו, כן? ועדים זמירות, צח ואדום מלבושו אדום, כמו אצלנו, פורה, ענבים, בדורכו, לא בדרכו, בדורכו ובאו מאדום. הקדוש ברוך הוא עושה משפט באויבינו, הפרק הזה משתקף גם בזמירות שבת וגם בעדים זמירות. זה לא יהיה צמחוני, זה יהיה קשה, לא נעים, אבל אנחנו רואים מה האופציה השנייה, נכון? ראינו מה קרה בשמחת תורה. זה חייב להיות נוקשה, מעורר חלחלה, שאף פעם זה לא יקרה יותר, בשום צד עלי אדמות. ואנחנו משיכים הלאה. והביט ואין עוזר, והשתומם ואין סומך, ותושאל לזרועי, וחמתי ישמח לני, אף אחד לא עוזר, אני עובד לבד. ואבוס עמי באפי, והשקרה בחמתי, הגויים מרוב צער וכאב, מי שקוראים, לא מתושרים למציאות יותר. והוריד לארץ מצחם, הם ידממו עד מוות. ועכשיו מגיעה החתימה של ההפטרה. אנחנו לא נגמות ההפטרה במופע היום והנורא הזה, שהרגועים שהם את המחיר למה שהם עשו. חסדי אדוני יזכיר תהיית אדוני, כעל כל אשר גמלנו אדוני. עכשיו ברכת הגומל, גמרה הגלות, אין יותר אויבים, מעמד ברכת הגומל. לא עולים להגומל באמצע המלחמה, לא בין סבבים. כשהכל נגמר, השלום פוסה, האויב מושמד, אפשר להגיד, נשום עמוק וברכת הגומל, קידוש, מסיבת הודיה. ורב טוב לבית ישראל, אשר גמלם כרחמה וקרוב חסדה, והקדוש ברוך הוא מגיע לו, הוא צ'יפר אותנו, תראו מה הוא עושה לנו. ויאמר, אך עמי הם, הבנים לא ישקרו, אין, דם זה לא מים, הם הבנים שלי, הם איתי, כן נראים טוב, כולם נראים טוב, עושים קצת סגור, קצת כופרים, קצת חילונים, כמה משחקים אותם, לא באים לצבא, הם כולם שלי. בסוף הם כולם בניי, כולם היו all my sons. ויהי להם למושיע. בכל צרתם לא צר, אני, הקדוש ברוך הוא איתנו בכל הצרות, שלנו רע גם לא רע. הוא מניש אותה, הוא מניש גם את עצמו. כשמפקד משאיר חייל שבת, הוא נשאר איתו. כשמחנך משאיר תלמיד בבית ספר, הוא נשאר איתו גם. כשהקדוש ברוך הוא מוצא אותנו לגלות, הוא גר איתנו בגלות, לכן הישועה היא גם שלו. באהבתו, הוא מלך פניו הושיעם. הוא מושיע אותם. באהבתו וחמלתו הוא גאלם, הוא לא שרת המלאכים, כמו ביצת מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף. וינטלם, וינסעם, כל ימי עולם. הקדוש ברוך הוא מחזיר אותנו, מחזיק אותנו, הוא לא יעזב אותנו יותר, והפעם זה לנצח.
אז ההפטרה שלנו, מה זה מנחמת? כי בסוף כל הצרות שלנו זה הצרות של הקדוש ברוך הוא, אנחנו ביחד בצרה. אנחנו לעולם נמצד לבד, לא כאומה ולא כפרטים. ובחרי תהליך ארוך, חתונה מתחדשת, מגיעים לקומה שביל של הפנטאוז, ומשם הזוגיות נראית אחרת. שבת, שלום ונחמה שלמה לכולנו.